לא פשטו יד בעיקר, ואלו פשטו יד בעיקר, כביכול להילחם בו. מה זה פשטו יד בעיקר? לפשוט יד בעיקר, הכוונה למרוד בעיקר. מה העיקר? בהשם. אז מי זה אלו שלא פשטו יד בעיקר? מי לא מרדו בהשם? בצדיקים. דור המבול או דור הפלגה? דור המבול. המבול, נכון. אלו. דור המבול. לא פשטו יד בעיקר. ואלו פשטו יד בעיקר. הם כן רבו בהשם. מי זה אלו השניים? הפלגה, נכון מאוד. דור הפלגה. ויכול להילחם בו במי? בהשם. אמרו שניהם זה שני דברים רעים. פלגה זה הדבר שאנחנו מדברים עליו, של בוני המגדל. אמרו שניהם זה שני דברים רעים, אי אפשר לדעת מה יותר חמור. אמרו יש חמונה של המדבר הזה שנשאר, של השרידים או משהו? כן. לא של השרידים, יש לי ציור כאילו של יש ואין דור המבול. שרואים כזה, כל חלק מזה זה של מישהו אחר בעולם. לא אכפת לנו, יש מצליק. מעניין, תביא את זה פעם נראה. ואלו נשטפו, מי נשטפו? דור המבול. ואלו לא נעבדו מן העולם. דור הפלגה. אלא! שימו לב עכשיו למשפט הבא, אליהו. שימו לב למשפט הבא, אהלן. יש שם, חליל. בסדר גמור, תודה. אוקיי, בסדר. אין להם מפנייה. היום אחר. תודה. אלא שדור המבול, תקשיבו טוב למסר של רש"י. רש"י נותן לנו מסר. אלא שדור המבול היו גזלנים, והייתה מריבה ביניהם, ולכך נעודו. ואלו היו נוהגים אהבה ורעות ביניהם, שנאמר שפה אחת ודברים אחרים. למדת ששנוי, זה שין שמאלית, שנוי המחלוקת וגדול השלום. מה עדיף להיות? חבורת כופרים מאוחדת, או חבורת, אני יודע מה, צדיקים, אני יודע מה, דתיים, נקרא לזה ככה, דתיים, חמסנים וגזלנים. מה עדיף להיות לפי זה? עדיף להיות כופרים מאוחדים מאשר דתיים, חמסנים וגזלנים. זה האמירה של רש"י, חד משמעית. רואים את ההבדל בין האנשים, רואים את ההבדל בין אמרת דור על פי האנשים של השם. בפעם אחת שבדור המבול היו ממש גרועים, אז השם חושב שאין להם בכלל סיכוי לזרוק אותם במקום. את הדור של המבול, אני חושב שיש להם סיכוי, זה פשוט פייד אותו. פשוט מאוד, זה מה שרש"י אומר גם. מה נלמד מהמילים? מה רש"י לומד מהמילים אישה מפיצה? בואו נענה על זה. משם הלכו כל אחד למקום. אישה מפיצה, מה הוא לומד מהמילים? תסתכלו טוב טוב מה שרש"י כותב. של מגדל בבל, כל ה... לא, תסתכלו, תחזרו לרש"י. תודה, הדר. אין להם חלק שאין להם חלק לעולם הבא. זאת אומרת שהם יקבלו את העונש שלהם בעולם הבא. אין מה לדאוג. העונש שלהם הם יקבלו. לעולם הבא. אבל בעולם הזה הם קיימים. שאלת רש"י... מה יותר קשה, המבול או הדור נכון, איזה חטא היה חמור יותר? של דור המבול או של דור הפלגה? מה ההבדלים שהוא מציין בין דור המבול לדור הפלגה? לא בחטא, אלא במעשה ובעונש. כאילו ממש אחרי נוח, לא, בואו תסתכלו על ממש זה. אחרי שנגמר המבול, אז התחיל הפלגה, כאילו עוד... זה היה ממש לא, נכון, לא הרבה. הם עשו לי, הם לא עשו. אז המבול לא עזב. אתה אומר, לא למדו לקח מהמבול. לא למדו לקח מהמבול. נכון, האנושות לצערנו לא לומדת לקח מההיסטוריה. אם הם לא היו ב... זה ההורים שלהם, לא יודע, ההורים שלהם. זה נוח היה. תביא את זה לילדים שלו. לא, אבל האנושות באמת, האנושות לא לומדת לקח. לכן אתם לומדים היסטוריה. כמורה. אז מה ההבדלים? אז אמרת הדר הבדל אחד. מעצבן אותו, עושה לי ככה. דור המבול. לא כפרו. ודור הפלגה כפרו. מה ההבדל השני? דור המבול, מה קרה להם?
נשטפו. זה הכל באותו... ודור הפלגה. מה הם? לא נשארו חיים. כן? זה ההבדל. סיבה להבדל בעונש. למה יש הבדל כזה בעונש שלהם? אלה כפרו ונשארו חיים. אלה לא כפרו ומתו. תסביר למה ההיגיון. איך רש"י מסביר את זה? מה הסיבה להבדל בעונש? שם. ששם הם היו מאוחדים. או, האחדות. בסדר? האחדות. דור המבול כן חטאו. נכון! הם חטאו, הם לא כפרו אבל בהשם. ובכל זאת נעבדו מהעולם. הם לא כפרו בהשם, הם האמינו בהשם. אבל הם אחד לשני, הם היו גזלנים, חמסנים. אמרו שהם אחד כלפי השני. עוד מעט נכון, השיעור שלנו נגמר, ולכן אנחנו מסיימים. ולעומת דור הפלגה, כפרו בהשם ונשארו חיים. מה זה שאמרתי? אמרת עוד מעט נגמר. לא, מה הסיבה? מה הסיבה? סליחה. אז הסיבה להבדל בעונש, למרות שאלה כפרו ואלה לא. נכון. דור הפלגה. פלגה היו מאוחדים. לעומת דור המבול. שפגעו אחד בשני. וכמובן המסקנה החשובה. שעדיף להיות מאוחדים ולחטות מאשר... האחדות היא כוח אדיר. כשתלמדו נביא, תגיעו לדור של אחאב. תומר, תלמדו נביא, תגיעו לדור של אחאב במלכים. תלמדו עם אביחי. במלכים ב', תראו שכמה אחאב היה דור, זה היה דור לא פשוט, היו שם הרבה חטאים, הרבה עבודה זרה. אבל עם ישראל באותה תקופה היה מיוחד, עם ישראל, ממלכת ישראל, הייתה מאוחדת. תראו שזה מה שהחזיק אותו. 40 שנה אחאב, עבודה זרה בארץ, אבל אחאב הולך 40 שנה. למה? איך הוא מצליח כל כך הרבה מלכים שלפניו רדפו אותם ונעלמו אחרי כמה שנים? גם מאחד את העם. כי יש אחדות באותה תקופה. עד אמרת המסקנה, מורה. מה המסקנה? עד יודע. אמרת לי אותה. מה המסקנה? תגיד, זה נחשב. מה המסקנה? תגיד. לא לבגוד באלוהים. לא, מה? להפך. המסקנה היא, לא נורא אם פגעת באלוהים, לפחות תישאר מאוחד. זה בוא נגיד את זה בשפה... להיות מאוחדים. מסקנה, האחדות. האחדות חשובה. חשובה. קשה לי לומר את המשפט הזה, אבל זה מה שרש"י אומר. האחדות חשובה יותר מאלוקים? בעיני מי חשוב? בעיני השם יותר מהמחויבות לאלוקים. זה, אני אומר, קשה לי להגיד את המשפט הזה, אבל שימו לב מה כתוב פה, שנוי המחלוקת וגדול השלום. קודם כל הוא שונא את המחלוקת. אני רוצה מעניין, נכון? אני רוצה לסכם את השיעור שלנו, מה למדנו? מה למדנו בשיעור הזה? אני רוצה להגיד במשפט, כמה משפטים, מה למדנו? על דור המבול, מה למדנו? למדנו ש, מה? שלדור המבול לא היה אכפת אחד מהשני, מה למדנו ש? למדנו ש, כל אחד חייב ללמוד משהו. שמה? הם חיים בסרט. שעדיף להיות מאוחדים. מה למדנו ש? שמה? לא כדאי להגיד את השם. אל תהיה קייל. אל תהיה קין, מה זה אומר? אל תהרוג את אחיך. אל תחשוב על תלמד מהעבירות של האחר. תלמד מהעונשים של האחר. מה שקשור לאדמה. אני רוצה למקד את השיעור. כל שאר הדברים האלה הם חשובים. אני רוצה למקד האמירה שאיתה. האמירה שאיתה. אני רוצה. האמירה שאיתה אני רוצה שנצא מהשיעור הזה. הנקודה היא שתופסת את כל. למדנו שגם דור הפלגה. והמשך לקין ולדור המבול ולאדם הראשון, החטא שלהם היה קשור לחיבור שלהם לאדמה, לשייכות על האדמה, לרצון להיות במקום אחד, בניגוד למה? לרצון האלוקים שהאדם יפוץ, שהאדם ירגיש אורח בעולם. דפים שומרים כמובן בקלסרים,